נדבר על תושייה ואומץ של כיתת הכוננות באלומים שבעוטף, שהצליחה בשבת האיומה לחסל את המחבלים שחדרו לקיבוץ, למרות הנחיתות המספרית ולמרות שנותרו שעות לבדם. אייל ריין, דיברנו איתו מוקדם יותר, שלום לך. אתם נשמעים מקוטעים. ערב טוב, שרון. קודם כל, אני שמח לשמוע שהקיבוץ מתחיל איכשהו לחזור לעצמו, אפילו הרפת ראיתי, כן, סרטונים לא עובדת. ארבעה ימים אחרי שהפרות לא נחלבו, התחילו כבר לשקם, היום כבר חולבים שתי חליבות. כן, מתנדבים, חברים טובים, עוזרים לנו. מקווים שנעלה על הגל. בעזרת השם, תעלו, אנחנו גם מקווים בשבילכם. בואו תחזירו אותנו לרגעים הכי דרמטיים של אותה התקלות באותה שבת איומה אצלכם. הרגעים הכי דרמטיים היו הרגע שהבנו שאנחנו לבד, באירוע אחר. הרגעים הכי דרמטיים היו שנפצעו לנו חברים של כיתת כוננות, שהגנו בגופם ובדמם על הבית. הרגעים הכי דרמטיים שהבנו אותם אולי אחרי, שהבנו שאנחנו בגופנו הצלחנו למנוע חדירה של מחבלים לתוך אזור המיושב, לתוך המשפחות שלנו, לתוך הילדים שלנו. לצערנו זה נגמר ב-16 עובדים תאילנדים ונפאלים שנרצחו. לשמחתנו אפשר לומר שאף אחד מתושבי היישוב לא נהרג. נפצעו לנו מספר תושבים קטן, כולם ברוך השם בריאים. האחרון שבהם היום או מחר כבר יוצא מבית החולים לשיקום. כך שאפשר לומר שיצאנו בנס מהאירוע הזה, לפחות בגוף. וזה אחרי שעות על גבי שעות של קרבות ממש מבית לבית, שמעטים רק כיתת הכוננות, שמונה חברים נדמה לי, והם המחבלים המתואבים זורמים פנימה כל הזמן. הם נכנסו בגלים. גל ראשון נכנסו משער אחורי, הגיעו לשער הקדמי, ירו כל מי שבחוץ. גל שני נכנסו באמת מהגדרות המערביות, והצלחנו למנוע מהם להתקדם. אנחנו הצלחנו לחסל שם 5-7 מחבלים. בהמשך הגיעו כוחות שונים שעזרו לנו בבתי האריזה, במקומות כאלה, ברפתות. למעשה לא הגיע, חוץ משני מחבלים שהצליחו להגיע לבית של חבר קיבוץ, למעשה אנחנו הצלחנו למנוע מהם לחדור את קו הבתים, ובזה זה אפשר לומר ש... היה לנו איזשהו נס בקטע הזה. מה סייעתא דשמיא, התכוננתם לתרחיש כזה או כן. דומה? אנחנו, כיתות כוננות, מתאמנות לתרחיש של אירוע בודד ביישוב בודד, שבו יש פשיטה על יישוב, או יש איזושהי חדירה ליישוב, כיתת כוננות נותנת מענה ראשוני, ומהר מאוד הצבא אמור להגיע ולעזור. רק שהפעם זה לא היה אירוע. זה לא היה יישוב אחד, וזה לא היה... אירוע כזה, זה היה אירוע הרבה יותר מורכב, כך שלמעשה מצאנו את עצמנו כמה שעות לבד, בלי אף כוח צבאי. פה ושם הגיע כוח, או שבמקרה הגיע ונשאר, או שנשלח, הגיע, עשה מה שעשה, עזר לנו והמשיך הלאה. רק אחרי כמה שעות הגיע באמת כוח משמעותי, שהיה מיועד להגיע אלינו, ונשאר איתנו אחרי זה כבר גם כמה ימים. כן, ואתה כבר הקלת אחרי 12 ימים כל מה שקרה? זה בשלבים. אני כל יום שעובר לומד עוד פרט ועוד מידע שלא ידעתי עד עכשיו. רצף האירועים עדיין לא לגמרי ברור. אנחנו עוברים גם על המצלמות שיש לנו, שעזרו לנו מאוד, דרך אגב. ישבו לנו אנשים בחמ"ל שלנו עם מצלמות, והם לפחות בחלק מהמקרים ראו מחבלים במצלמות והכווינו אותנו לשם. כמו שאמרתי, אנחנו כל יום לומדים משהו חדש על מה שהיה פה. כן. מה שלום המשפחה, בכלל משפחות הלאומים? מה איתן? המשפחה והמשפחות בכלל, כולם במלונות בנתניה. עיריית נתניה עושה מעל ומעבר. מקבלים ממש הרבה פינוקים, הרבה הופעות והרבה יחס טוב. היום ממש התחילו גם... להשמיש וכאילו להפעיל איזושהי מערכת חינוך, אפשר לומר, לפי גילאים, מהגיל הרך, כולל גיל בית ספר. לא ממש לימודים כמו בבית ספר, אבל התחילו באיזשהו סוג של מערכת. המשפחות, חשוב מאוד להזכיר, היו
משש וחצי בשבת עד יום ראשון בשתיים וחצי בצהריים היו בממדים. כן, תחת אש. עד שהבינו, כן, כן. היו בממדים, בתנאים קשים. חלק מהזמן גם בהפסקת חשמל. ברור, כן. טוב. בהחלט. נתראה בעזרת השם בימים בהחלט. טובים יותר. אין ספק. יישר כוח לכולכם, תודה. אין ספק. תודה רבה.